ספרות עם אביטל. נציג היום את איקרוס ודדלוס שישבו בכלא, הם היו אבודים תרתי משמע. אך תראו זה פלא, דדלוס אמר לבנו הכת, בוא נבנה כנפיים, בוא נברח מכאן מיד. נטוס אל, ננוס מהר, חיש מהר, משוחררים, כן נהיה. נמצא נוצות, נדביק אותן עם שעבר. איקרוס ודדלוס, כמו שהבטיח, הכין לשניהם ריתמה. זו כנפיים מושלמות לפני שהם התחילו את מסעם. דדלוס הזהיר את בנו, אל תטוס ליד השמש, היא חמה והיא תמיס את כל השעבר. אך איקרוס היה שובב לא קטן, היה פזיז ולא הקשיב לאביו. רגע, מי זה אביו? אביו עם וו. הוא טס לשמש ולא חזר, זה כוכבה.